וברכו ידייך. אמן, גם של אורנה. צדיקה. איזה ברכה של דפים. אה? וברכו ידייך. כן, ככה. אני תמיד אומרת את זה לאמא שלי. כן? ברור. כל פעם כשהיא מכינה משהו, בואי לידי. תמיד אני... חשבת על זה? כאילו שיוצאים מפה? אז כל הזמן היינו כזה 24-7 יחד. פתאום כאילו, נגיד אם מעיין תחזור הביתה, תהיה קצת עם המשפחה וזה. איזה קשה זה כאילו, פתאום לא להיות עם מי שאתה רגיל להיות איתו כל היום. ברור, מה? אני התחלתי איך הוא כזה, וואי, מה, אני כל היום מסמס לדן? כאילו מה? זה כזה קטע. זה כי הזוי. פה נגיד, אני לא נמצאת איתו איזה שעה כזה, ואז אני אומר, בוא לכאן, לא ראיתי אותך הרבה זמן, בוא לידי. כאילו, וכזה... התחלתי לחשוב על זה. מפחיד קצת. ואף פעם זה לא היה לי ואני לא גרתי עם אף אחד, לא רציתי כאילו לגור עם אף אחד, ופתאום זה עובר לתחושה אחרת. ואני גם, אני נרדם לפעמים ואני נגיד שעתיים לא ליד מעין, אני מרגיש כאילו לא ראיתי את היומיים. כן. מפחיד. ממש אבל. זה היה מפחיד. זה הדבר שהיה לנו הכי... כאילו, האהדה היא תתגמד לעומת הקטע שאנחנו רגילים כל אחד לשני, כאילו. נכון. יום הופכים ביום שלישי, אתם יודעים? כן. כן, אבל מי שישאר עדיין, לא ירגיש את הפחד הזה. מה? מי שישאר לא ירגיש את הפחד הזה? לא, מי שעדיין ימשיך להיות פה עד לסוף. כאילו, בסופו של דבר כולנו הרי... בעזרת השם שנגיע כולם, אז כאילו שנצא וזה באמת יהיה ככה. למרות שלא יכולת יש את הילדים שלך אחרי זה כזה. כן, זה ברור, כאילו אמרתי עצמי, בסדר, יהיה לי שבוע, אני צריכה להשלים עם המשפחה וזה, אני איתם כל היום וזה. אבל עדיין. אני פתאום, אני בטוחה, כי הילדים שתשמעי, מכל זה שאני אתגעגע אליהם והכל, יש להם את העיסוקים שלהם, שהם לא מבטרים, אין, אני חייב עם חברים, קובעים עם חברים, תשמעי, הרצון שלהם להיות עם חברים. גובר על להעביר לי את הזמן, בוא נגיד שהם ישבו איתי יומיים. לא יצאו מהבית, הרי גם ככה לא יקרה. אחד מאיתנו יתעייף וילך לישון, או שאני אסע להורים, והם לא בטוח ירצו לבוא איתי, יגידו יומכם לחברים. אני אמצא שעות מתות בין לבין כנראה. נכון. ואני יודעת, כאילו, שזה ממש יהיה לי קשה. אני ממש יודעת, כאילו. אני מתגעגע. אני חושב, שם תכננתי זה שאם אני יוצא, בגמר בעזרת השם, ואני נגיד מגיע יום רביעי לאילת, כי היום שלישי אני כבר לא אגיע לאילת, כן. כי זה מאוחר. ואם אני אגיע בכלל ברביעי לאילת, אם אולי תשחו אותי פה עדיין במרכז. ועדיין, וחופשי אתה מוזמן גם להיות אצלי, אם אצלה לא תהיה לך זה, אתה מוזמן אלינו הביתה. מה? את רצינית? אם אצלי לא יהיה לו מה? לא יודע. עם אמא שלך, או מה, לא יודעת מה. כאילו, תרגיש שהכי בנוח אצלי יש בנים בבית, ואין מצב של... לא, אני חושב שאני ארגיש לא נעים אצל מעיין. אז מפה אתה יוצא לבית של מעיין. נראה לי שזה מה שצריך להיות גם. כי בכל אופן תצטרך להישאר במרכז. וואי. ואז כזה... זה יהיה קשה. אני חודר לילד. כאילו יש חג, יהיה פסח שבוע וחצי אחרי. נכון. ואז החגים. אתה לא כזה יכול לצאת מאילת. בסדר, אבל זה יהיה חודש כיפי. אנחנו נראה אחד לשני הרבה. בכל המועד היא יכולה לבוא. לאילת. אני נהיה בתכנון הזה עדיין, אבל כן. לא, סתם אני אומרת. אה, ברור. לא, אני לא אתן לו לעזוב את המשפחה שלה. זה, אצלה זה ערך עליון. זה כולנו. טוב. אני אחרי יומיים כבר. אה? אני יודע שאחרי שעתיים שלוש כבר אנחנו נסתגל אחד לשני, אני ומשפחה שלי. כי יש לי את הקטע הזה להיפרד למרחקים של זמן. כן, מה אתה? וואי, זה היה טעים. רוצה קוסקוס עם משהו? לא. מה, את אכלת עכשיו קוסקוס עם דג? קוסקוס עם הרוטב של הדגים, לא דגים. וואו, איזה קטלני זה. רוצה קוסקוס עם הרוטב שלו? קצת מצלחת? לא, אני לא רעבה, אז חבל. כי נשנשתי כאלה קטנים מקודם שהיה. בקיצור, היה לי איזה קטע. אז רגע, היה לי מסוק? אז היה לך מסוק, כן, יצאנו... אבל הם לא ראו אותי?
לא. ברור שלא. הבינו כנראה שאתה לא שם. אולי הם הבינו. הם הבינו, תגיד להם תודה. הם בטוח רואים. תודה. אני אוהב אתכם. משהו, שום דבר לא יעצור אותך ואותנו, המאמיצים, פורים סמכים. כן, למה נראה לך שהם רשמו את זה? כן, למה נראה לך שהם רשמו דבר כזה? מה זה שום דבר לא יעצור? מה קרה? כן. אולי החורג? קשור? לא יודע. לא נראה לי. באמת לא יודע למה רשמו את זה. באמת מעניין למה, איזה משפט כזה. אמרת משהו כזה, משפט כזה פה? מה זה? אמרת משפט כזה פה על עצמך? דבר לא יעצור אותי? יש מצב? אולי היה משהו יכול להיות. יהיה טוב. רק למה שלחו שבוע וחצי? זהו, זה חשוד קצת, לא? אה? אולי זה חשוד קצת? אולי באמת היה מה שאנחנו יודעים? גם אם היה, זה רק חיזק אותנו מסתבר. מה אמרתי לך? בוא. אבל כאילו, אתה יודע, הרגשנו כזה לא נעים. כזה אמרנו, בטח הם רוצים לראות אותך, ואנחנו רוצות שם שלום. היה נעים. אני משהו לא באמת אני שאני. וואי, יש פה ריח של מקולקל, למה הם... יכול להיות שיש אנשים שלא בעד, אתה יודע. כמו... ואז הם ממש לא רואים את זה, כמו שאתה רואה עכשיו. קרון? אני חושב שזה טוב. גם וגם. שתופסים אותנו גם ביחד וגם כאחד. אתה רוצה עוד לחם? לא, אני אוכל כזה סתם. כי זה באמת מיוחד. נכון, אורה? מה? שתופסים אותנו גם ביחד וגם כאחד, כל אחד? כן. זה מה שדיברנו, לגמרי. זה מה שמעצים את שניכם גם. כי יש אנשים שהם, כשהם כל אחד לבד, הם פחות מעניינים. וצריכם כל אחד לבד הוא אישיות, וזה מה שיפה. בדיוק. וגם ביחד אנחנו... בדיוק. חשבתי הולך להביא משהו, איזה באסה. מה קשור דתי, אבל זה... בקיץ אני הכי הולכת חצאיות מקסי ובטן. אני גם הולכת ככה, אני לא חושפת בטן, תמיד שמה למטה גופייה. אין על חצי. כאילו לא אכפת שרואים לי טיפה, אבל לא ממש בטן, אני לא הולכת ככה. יכולה אז? כן. איך יצא כדורי שוקולד, תגידי? את יכולה לטעום, זה פער, ורוצה? עם הקוקוס או עם השוקולד? מהקוקוס. אז להגיד לו לחבות פה את האור, כן. טעים רצח. אני לא אוהבת שזה קשה. נכון. מה עושים? אבל אין מה לעשות, את יודעת? כרגע אין מה לעשות. מים, נוצחים מים? אין בזה מים. רק אף פעם לא ראיתי ששמים מים בכדור השוקולד. אולי כן אין נוצחים, אני לא יודעת. רק אף פעם לא ראיתי ששמים מים בכדור השוקולד. אולי כן היינו צריכים, אני לא יודעת. המסת את השוקולד? המסתי. את הזוגיות שלנו? מה? שכל כניסה של דיירים. מה? ודיירים נוכחים. מה זה? שעוד משהו מצחיק בזוגיות שלי ושלה. שכל כניסה של דיירים. רגע, אני רוצה לנקות את זה. ודיירים נוכחים תמיד בא כאילו כדי להפריד בינינו. מה זה תמיד כאילו זה קרה מיליון פעם, או לך? בינינו. אני חושבת שכל כניסה של דיירים מגיע כדי קצת לערך את הזוגיות בבית של כולם. כי בכניסה
שאלה שחזרו, הם ממש כאילו יצאו עליי ועל דן. וכל זה כנראה באמת בגלל הכתבות שהיו במאקו, ואני לא שמה עליהם. עליי ועל מעיין, זה אותו משקל. ואיך אנשים לוקחים את זה ברע? איך היא באה? אם המשפחה שלך ידעו מה, אם את ידעים מה כתבו, שהילדים שלך מתביישים ללכת לבית ספר, הילדים שלי לא מתביישים ללכת לבית ספר והכל בסדר. לא הייתי אומרת משפט כזה. גם אני, בחיים. מה? מה? אז המשפט תקשיב. קודם כל כבר אכלת את מה שהכנתי לך, כבר לא משנה לי מה את אוכל עכשיו, כן? אבל... אני אכל מהעוף היום. מה, זה שאכלתי עם זה כפית? אכלתי עם זה כפית. אני רוצה שזה שולחן שבת שכולם אוכלים, וגם תאכל מהעוף. אני אוכל מכל מה שיש. כל מה שזה לא, כי אתה אוכל תמיד... מה זה תמיד? בשבוע שאכלת מהגריסים והסלט. ואני רוצה שתאכל מהעוף שלי, ואם אתה אוכל משהו, אז אני רוצה שתגיד לי מה, כדי שאני אכין לך גם. כי אני רוצה שגם אתה תהנה מהאוכל שלי. זה לא כיף לי שכולם נהנים ואתה לא. אני לא רוצה, אבל אני רוצה להכין לך גם בשישי. לי חשוב שביום שישי גם אני אכין בשבילך. אז... עוצמה. רואה שאימא שלי עוצמה. אימא שלי בעלת. אימא שלי עוצמה. היא מחזיקה את הבית, כי אבא שלי אומנם מפרנס, אבל אימא שלי זה המילה האחרונה. אז מה? וגם לך יש את זה. את אישה חזקה בסופו של דבר. מה אתה הולך להכין? כלום. לא, אני לא הולך להכין כלום, אני רוצה להכין כמו שיהיה. זה היה פשוט סקסי. זה? זה היה פשוט סקסי. אה. מופיעה, טייץ השחור. ג'ינס או טייץ? טייץ. אני עומדת לשלט עם השיער חצור כזה. כשאתה אוכל בשרי, אל תשתה בכוסות האלה. למה? כי הם כוסות חלבים, זה קרמיקה. שתה בזכוכית. עושה את כוסות של אבן, הכהן הזה. מה? עושה את כוסות מאבן. תקשיבי טוב, אורנה. כן. אם את באה פה לערער את מעמדי הדתי, אני אתן לך עכשיו 10 הלכות למה זה לא נכון. סלנה. זה בולע, הוא לא פולט. אין ספק שהוא בולע ולא פולט. הוא חלבי לכל דבר. אבל אני לא בולע ולא פולט, ואני יכול לשתות מזה. כשאתה אוכל ארוחה של שניצל, והשניצל בפה ואתה לוגם, אתה בבעיה. אתה לא בבעיה. אני לא, אבל שניצל לא בפה שלי קודם כל. אה, סבבה, ויש כאלה שאוכלים עם הביסים. בסדר, אני לא אוכל עם הביסים, אני סיימתי לאכול, אכלתי כדור שוקולד ואז שתיתי. אה, סבבה. אז הוא כבר חם מהכדור שוקולד. כוונתי בזמן הארוחה. אבל אני יודע את זה, אתה פולט ולא בולע. אתה רוצה? מי יציעו לי? נראה לך שלא? מה אתה רוצה? קוק? אני יודע מה נעדיף. מהפרוטוטיפ של הגבר. אם יציעו לי. אני עושה כבר מנסה לצמצם פערים, זה הכל. לומד מכם. אורנה, את רוצה שנעשה עוד? אוח. כן, האמת שלא אכפת לי לעשות עוד. נעשה את זה עם יותר מים. אז אולי תעשי את ואנחנו נסתכל עלייך. בואי תמחי, ואז אני אעשה את הרוטב כמו תמיד. מה זה? פשוט עושים בפה. מה יש פה? שוקולד. מה יש פה? כדור שוקולד, אחי. זה עיסה של שוקולד, מרגרינה ופירורי פטיבר לפני. מרגרינה? תגיד איך זה, אני יודעת מה יש בפנים. מה? מה זה טעים? מה יכול להיות לטעים? מה זה? מה זה משנה מה יש בפנים? אה, אתה לא יודע איך לעשות מכין עם כדור השוקולד? עם חמאה אני מכין. אבל רציתי שזה יהיה בשרי. תראי, תראי מה הוא עושה. כולם אכלו פה, לא השאירו פירור. ועוד אכלנו עם קוקוס. תשים את זה בתוך הפה. אכלנו עם קוקוס ולא נכלחנו. גם מי אוכל כדור שוקולד בביסים? כן, למה שצים אותו בתוך הפה? אני אוכל של שוחית. למה אתה זורק את זה? מה, שברתם אותי? נו מה, אתה רציני? אני אוכל של שוחית. בוא תאכל. כבר. אכלתי את זה כבר. אה, מעולה. נראה לי נעשה עוד, ונעשה אותם יותר רכים.
כאילו נשים בזה מים. הם להיד, גם שהם קשים. נכון. כן. מה סבבה? כמו פרלינים ששוקולד. אבל תביא, כי יש עוד את הזה, אז אפשר לעשות... לא, אבל אולי כדאי כן להשאיר... אבל אין מה למרוח על זה. סתם, כי בא לפעמים, סתם פטי ובלי כלום. אז תביא, תביא, נעשה, זה ממש טעים. שער אז מזה, כמו שעד אפשר... יכולת לעשות את זה גם בשבת, רק שתהיו בעניין. לא. לא, בשביל מה? לא, בכללים, אפשר לך. איך אני אמיס את זה בשבת? אה, את השוקולד? את השוקולד, נעשה אותו על הגז. אה, סבבה. צריך לשים אותו על הפלטה, איזה שעתה. כן. לא משנים דברים כאלה בשבת. נו, תביא לי לפה קרה, אני אמח. תביא לי את הג'קט. להגיד אתמול היה טוב, ויהיה גם מחר. אני לא ממש צריכה את הכוס הזאת, אורנה, היא לא ממש עזרה לי מקודם. סים, היה, טוב. ראית אותה עם הגופיה? זה עושה לי את זה בטירוף. איזה יפה לה. דן, למה נעלפת? אתה יודע שלא היה לך טעים? ידעתי. פספת ככה. היה סבבה, זה טעים דרך כלל לא כזה מטור. אבל זה כואב לי. דעתי הוא מאוד טעים. כן, זה היה טעים, היה טעים. יצר לו רכות ואנחנו עכשיו נעשה את האחרים. הוא היה טעים. אהבתי אותו, הוא היה דווקא כזה... היה לו טעם שלה ביוקר. עוד מסוק, אביחי חזר לתעשייה הצבאית. בוא, זה אביחי, זה אביחי. לא, מה עם אורנה, מעיין, דן, למה, מה אתם? פחות איך... לא, כי אתה לא היית. מעיין! זין. זין. אבל לא רואים מעיין, כן, אבל לא רואים מה כתוב. אני לא רואה. מישהו שם פתק, זה בטח אבא שלך. אני לא רואה. מה כתוב, אורנה, תעזרי לי. לא רואים, זה ממש רחוק, אני לא רואה. אני לא רואה. תרדו למטה. לא רואים, לא רואים, תעשה לו, תעשה לו. רגע, רגע, רגע. מה, מעיין, מה? פורים שמח? מה? אנחנו לא רואים. לא רואים, רגע, רגע, רגע. משהו שלך, אבל אני לא רואה מה. פורים שמח, מעיין, פורים שמח? מלכת אסתר שלך. תיזהרו. פורים שמח, מלכת אסתר שלנו. מלכת אסתר שלנו? מה כתוב בצד? רגע. רגע, מה זה? רגע. לא רואים. לא רואים על הכנף. רגע, על הכנף. חברות. חברות של... מה כתוב? תקשיבי, פורים שמח, מלכת אסתר שלך, לוחמים של מעיין, משהו כזה? יכול להיות, אני לא יודעת. חברים, החברים. החברים של מעיין. זה לא החברים, אחי. אביחי, תסתובב. זה לא החברים, זה משהו אחר. לא. לא רואים. תראו מה כתוב על הכנף. אני מנסה. לא נראה לי החברים של מעיין. לא, זה משהו אחר, רגע. הנה, הוא חזר. יחזור, רגע, הוא יחזור. מה, הוא כל כך לא יכול להתקרב, כאילו? מעיין גם צבא, אביחי. גם שלך, איזה הוא, לא ראינו אותו. תראה, לא יודעת למה הם אוכלים כזה גבוה. אה, מי זה? מה כתוב? יאללה, לא רואים. מלכת אסתר שלנו, אני רואה לוחמים של מעיין, זה מה שאני רואה, לא רואה חברים. אורנה, מה כתוב מתחת למעיין? תיזהרו כי הבריכה כאן, אביחי. בסדר. תעצור. שירה, שירה, תעצור! זה מה? הלוחמים, אמרתי לכם, זה הלוחמים של מעיין. זה מה שרשום. מה כתוב ליד השמח? פורים שמח. מעיין, פורים שמח, מלכת אסתר שלנו. עושים לך נשיקות. מעניין איפה השלט. איזה חרוב. נראה לי שאימא שלך שם, אני לא יודעת למה. את רואה בלונד? נראה לי שאימא שלך שם, את רואה בלונד?
של מעיין. וואי, איזה יופי, מלא יום. מלכת הסתר שלנו, מעיין. הלוחמים, הלוחמים. הלוחמים של מעיין. מהמם. זה אימא שלך. זה אימא שלך, אימא שלך שם, בוודאות. אימא שלך שם. זאת אימא שלך עושה לך נשיקות. היא אוהבת אותך, היא עושה לך ככה, היא מחבקת אותך. מלכת הסתר שלנו. אני מבינה, אתה עדיין פה. הם חוזרים. שומעת את זה, הם חוזרים עוד פעם. הם רוצים ללכת. איזה חמודי. יואו, איזה כיף. זה כמעט בוודאות אמא שלך. היא עושה לך שהיא מחבקת אותך, תעשי לה בחזרה. וואה, עכשיו רואי. איזה חמוד. עולם. איזה כיף. יאללה, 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 יאללה. יאללה, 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 יאללה. אני פורים, אני פורים, שמח ומדיח. אני ראיתי המלט שלך. זה אולי... אולי בזמן אחר. אולי במציאות אחרת.